של לתאר את הנופים. משפחה יקרה, אוהב אתכם. מת עליכם, מתגעגע אליכם. דמעות בעיניי. מקווה שלא נמצא את עצמנו נברחים פה על הקיר. למה הוא מותח פה את הקצה, עד הקצה. מה שהוא אומר זה שאם אנחנו נברחים, אנחנו נברחים ביחד. ביי. Back to the same place that we started out.